היי בתל. ש...לום גילי. ש...לום. היי לנערה מלקין שמקליטה אותנו פה באולפן, והי לאברי רוזנצבי שעורך, אתם על תרבות יום א', איזה כיף זה שנערה זה שם יותר מוזר מבת אל אפילו. נכון, אנחנו נדבר על זה עוד רגע, אבל מי שמצטרף אלינו רק עכשיו, אנחנו רק נגיד שאנחנו פודקאסט התרבות של עיתון הארץ, שכבר בימי ראשון, נספר לכם אה, כל מה שצריך לדעת ולחוות בתרבות השבוע. והשבוע עד כאן איתי במקום לי הודס, שנסע ללונדון. שוב מידרתי אותו. <laughs> השאלה מה הוא יביא לנו מלונדון, כי שמת לב שגם פעם אחרונה הוא חזר בלי כלום. קדחת. לא רוצה לסכסך, אבל את באמת, אה, לא יודעת, הוא יבוא יום, לא אתן סיפורים. וזה מספיק טוב בשבילי. ועם איזה מיוזיקל טוב. ניב במיוזיקל זה שידוך ידוע, ויש לנו תוכנית ממש מתפקעת בתל. קראת לי שמנה? את אמרת. אה, 100% <laughs> לא, פשוט באתי עם גומי. <laughs> אז היום נדבר על הסדרה החדשה, גוף שלישי של קשת, שתעלה מחר. זהו שני. ונארח כאן באולפן את אורי רוזנבקס, במאי ואח. גבר חכם ונאה גם. את חושבת? בהחלט. עושה יצירות מרימות שמחות כאלה, כיף. <laughs> תראי, אורי עשה את המפרץ על מפרץ חיפה, ואת הנשר הגדול על הרמב״ם, והנובליסטים, ועוד הרבה מאוד יצירות דוקומנטריות, ועכשיו הוא מגיע אלינו כדי לדבר על מכונת המיתוסים, שבכל פרק מפרקת איזשהו מיתוס שקשור לחברה הישראלית ולמדינה הציונית. מרים. ובכלל הייתה שיחה מעניינת מאוד, אף שלא שמחה בכלל. מרים ואף זורע פרנויה, כי את כל הזמן חושבת, כל דבר שמלמדים אותך לחשוב, יש מאחוריו איזשהו מניע נסתר. כן, ובשביל להרים, לנו, בסוף, אנחנו נעשה סיבוב מהיר ויהיה לנו כיף. מעולה. בתל, אני לא יודעת אם את יודעת, אבל שוש ממנה, הוריי, כן. חזר, חזרו לו מזמן מדובאי. אה, מבוק אריס, איך היה? היה נפלא. כן. דובאי היא עולם העתיד, חברת העתיד, למען האמת, ויש לה 15, בין 15 ל-25 תמונות של נברשות uh, בתקריבים שונים כדי להוכיח את זה. ואם את רוצה, אני גם אשלח לך uh, אין סוף תמונות של כבישים. שצולמו מהקומה ה-65. אני מבינה שזה מלכו על מלון מינימליסטי כזה בוטיק. משהו קטן, קטן פשוט קרוב כן, לקרקע. כן. בקיצור, שוש, שתעדה את הכל, כי גם בחבר'ה שלהם, היא זאת שמתעדת את הכל ואחר כך מפיצה את הכל מודפס וכתוב לכולם. מה, היא ממש מכינה כזה... יומן, כן. באמת? מה אלבום? תמונות הכל? מהכל את הכרטיסאי טיסא, את הכרטיס הזה שהיו מכניסים בהם? אני לא חושבת, היא פשוט... כרטיסים לרכבת? אני לא חושבת, היא פשוט כותרת רשומון כזה של היום היינו במסגד הגדול, הנברשת נפלאה, הניקיון מטמטם. רגע, מי היה בפורום? מי היה בפורום? חברים שלהם, אני יודעת. מה, טיול מאורגן כזה עם מדריך? אחת לכמה חודשים אורזים את מיטלטליהם ונוסעים עם כל החברים שלהם. בחורף הם נפגשים לארוחות, בקיץ הם הולכים לשבת uh, בימי שישי ליד הים, לא בים, ליד הים. זה חשוב לעמוד על ההבדל הזה, כי בים מלוכלך, וליד הים פחות. וזו חבורה כזו קבועה של הרבה שנים? Uh, כן, כן, זו חבורה קבועה של הרבה שנים, הם יושבים ביחד בפרלמנט שלהם בדלפה. יש שם חילופי זוגות? איך בת אל... Uh, סליחה, סליחה. אבל סליחה. מה, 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 למה את אני... את אמרת מס... דלאפה? אני אמרתי דה לפה והתכוונתי לדה אני רוצה להגיד לך, אפרופו דה לפקס, אני לא יודעת אם מותר לומר את זה, אבל אני זוכרת שפעם קיבלתי הביתה העוגה שלהם, משלוח ליום ההולדת, ושמתי לב שתאריך התפוגה הוא 20-30. כלומר, המרכיבים כל כך חזקים שם, שהם ממש 20 שנה קדימה טובים. את רואה, זו סגולה לנעורים. צימקאו, אני לא יודעת מה זה, <small Evet> נעורים, חסימת מעיים, אי אפשר לדעת. אבל באמת, זה ממש, זה מוצר אדיר, זה עם חיי מדף מדהימים. אבל למה אני חורנת לך על הדבר הזה בטל? בבקשה. אני רוצה להגיד לך שפשוט כל התיעוד הזה בזמן אמת שקיבלתי, הנה עוד תמונה של כביש, הנה עוד תמונה של הרחבה בכניסה למסגד. היום היינו באבו דאבי. גרם לך להבין שלעולם לא תיסי לאבו דאבי. אחד. אוקיי. Okay, את מעדיפה ו... את אירופה הקלאסית כאשכנזיה? אני מעדיפה... נכנסית? תראי, <laughs> אני מעדיפה לא לחוות את הטיול של ההורים שלי בזמן אמת יחד עם ההורים שלי, אם אפשר. <אח> ואז זה גרם לי, למה נזכרתי בכל הדבר הזה? משום שהשבוע עולה העונה החדשה העשירית של מחוברים. אוקיי, okay, וזה מזכיר לך דיונות חולות חולוצקיים גמל? <laughs> מיקי <laughs> בוגנים? <laughs> ما, איך, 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 איך עשית את הקישור הזה? אה, כי הכל מתועד. כי הכל מתועד. בונה, אני מטומטמת. סתם דוגמנית, באמת, גוף ללא שכל. למה, יש לך גם פרצוף, לא ניסיתי לחשוב מה בין מחוברים לזה, ראיתי קרן פלס, לא ראיתי את זה מרקס. תראי, אני חושבת, את מונה את שמותיהם של המחוברים בעונה הזו, שהם מחוברים סלבס. לא, כי חשבתי אולי נגיד אורנה בנה הייתה עם מנדי ושוש בטיול. חשבתי אולי הכישור יבוא משם. אני, אני יכולה לשאול אותם. תשאלי. אני יכולה לשאול, או להסתכל ברשומות של אימא שלי. כן, אני רואה חיבור. טוב, uh, אבל אני חייבת להגיד ש... חשבתי על זה כי אמרתי לעצמי, מחוברים היה הרגע בהיסטוריה שבו נהיה אה, לא רק לגיטימי, אלא גם מעניין להסתכל על חיים של אנשים שמתעדים את עצמם. זאת אומרת, המעשה הנרקסיסטי, אני כבר כאילו חוזרת על דברים שדיב... שדוברו לפני עשור, אבל המעשה הנרקסיסטי של לתעד את עצמך... קיבל לגיטימציה פתאום. קיבל לגיטימציה והפך לא רק כאילו לגיטימי, אלא רצוי, אלא חכם, אלא... לא, גם זה עבודה מלא... מבחינתם, כן, זה כסף. מלא אינטרוספקציה. אופה, <earth> כן? אני לא יודעת, אני משפיענית. אני מקבלת כסף כדי לתעד, אני אינפלואנסרית. את נראית אינפלואנסרית. נכון, נכון. אבל לא רק זה. מה נזכרתי בתל? נו. שאת עצמך בוגרת של דוקר ריאליטי. בוודאי, איזו שאלה. מתי זה היה שאתה עדת את... לפני שש שנים. שש שנים? כן. חשבתי יותר. שש שנים וב... שש שנים ושש אמהות, לא? בדיוק, שש אמהות. זה היה השם של התוכנית. ומאחר ואני אדם אובר מודע, אז גם הייתי, הייתי ממש מודעת לכל דבר שעשיתי. זו הייתה סדרה שעקבה אחרי שש אימהות בכל מיני שלבים בחיים, וניסתה להראות כמה האימהות שלהם מכילה. Mm -hmm. עכשיו, אני, אני ליהוק לא טוב לזה, כן? <laughs> כאמור. אבל <laughs> בגלל שאני מודעת, היא יודעת שיש דברים שאי לא, אי אפשר לתת פליק ושזה יצטלם יפה. אז, אז עשיתי כל תנים. מיני... זהו, אז חזרתי כל פעם על כל מיני משפטי מנטרה כאלה שאומרים מדריכי הורים או סוכני שינוי. את מכירה את המונח הזה? Mm -hmm. אם את הולכת להדרכת הורים, אמרו, אומרים אתה ההורה, אתה סוכן שינוי. אז הלכתי כל מיני... אני מבינה שאת עכשיו כועסת, אני מבינה, אבל אני סומכת עלייך ואני יודעת שאת תתגברי, כל מיני משפטים כאלה, כשבלב את רוצה, לתת לאחד עם גב היד, <laughs> ולא שאל תפני אליי, ילדה של מי את? כן. את טעות, את פאנצ'ר. אבל לא, <laughs> אמרתי, אני מבינה שאת כועסת. תעזרי לי לעזור לך כאלה. תעזרי לי כאלה. לעזור לך ותסגרי את עצמך בשירותים עכשיו. בדיוק, ויצאתי אחלה. אחלה. <laughs> יצאתי אחלה. לרגע <laughs> האמנתי לעצמי שאני אימא טובה <laughs> ומכילה ומאפשרת בת אין שחברת. אל תשקרי, אבל אני מעריכה את זה. תוך כמה שבועות מהיום, אתם תהפכו מזרים גמורים לאנשים שמחוברים זה לזה בצורה האינטימיתיות ביותר בעולם. זה פשוט מושלם שסיימנו מקודם עם אימהות והורות, ואנחנו עכשיו הולכות לדבר על הסדרה החדשה של קשת, גוף שלישי שהיא על הורות, בעיות פוריות ושימוש בפונדקאות. שאגב, תוך כדי צפייה אמרתי לעצמי, אני יודעת שבטח סור להגיד, זה לא פוליטיקלי קורקט, אבל תוך כדי אמרתי לעצמי, איזה כיף שאני לא צריכה להרות יותר. אני לא חושבת שיש מישהי שלא צריכה להרות יותר, שלא עברה לה המחשבה על איזה סיוט! נוראי, נוראי. איזה סיוט נורא. מה שכן אבל, איזה פריימים יפים. בין רותם סלע ליהודה לוי. רק לשם, באמת, אני נמשכת אל שניהם. אני ממש רוצה לישון עם שניהם צהריים חבוקה. כמה יופי. אני חשבתי על זה במונחים של... הדיאלוג. כמו מה שנכתב בזמנו בפרופיל של גווינית פלטרו, שעשו עליה, נדמה לי, בניו יורק טיימס, שכתבו שהיא סופרנובה של גנים. אמרתי לעצמי, ילד של יהודה לוי ורותם סלע. מושלם. מה זה הדבר הזה? ממש. זה מוכרח לקרות. והם כאילו כאלה, היא כאילו לא מטופחת שם, היא לא מאופרת וכאלה. כן, השיער שלה כזה פשוט. ככה על עצמה, טישרט, אני אעשה רגע גולגולים כזה. כמו שאת נראית כשאת יורדת למכולת, הלו. הלו. באמפם השכונתי, ככה halo. את נראית בול. בול, ככה. בטרנינג המחורים, המהוע. כן, כמו רותם סלע בול. מסירים. אנחנו uh, צוחקות, צוחקות, אבל uh, סדרה היא, את יודעת, כל... סדרה שמראה על מסך של טלוויזיה מסחרית בדקה ה-12, הפלה, וההפלה היא גרפית ולא מרומזת, היא איזושהי הצהרת כוונות שבכוונתה להתעסק בדברים הכי אה, מסובכים חברתית ופוליטית שיש. את לא חושבת? בהחלט, וגם מאוד לא מתחנף ולא מתוק. כלומר, גם כשאתה חושב שיש פתאום איזה קטע קל, אתה מקבל בוקס מכיוון אחר. אנחנו לא נעשה ספוילרים, אבל... אה... זה לא איזה משהו אה, מתוק כזה, יש שם המון מורכבויות כל הזמן. כן. גל מלכה, למשל, שמשחקת את הפונדקאית, האם חד-הורית שיש לה הרבה מאוד קשיים בחיים, והיא עושה שם תפקיד מדהים, אגב. כן, אני חושבת שהם כולם באמת עושים תפקידים מאוד יפים. וליאור רז לראות אותו פתאום לא כועס. לא כיף? <laughs> פתאום בא לי לשבת לו קצת על הברכיים, באופן הבאי כמובן. זה <laughs> היה פתאום כזה, הנה, הוא לא כועס. פשוט נחמד לראות אותו לא מזיע עם, uh, עם גראז'ניק עם אצבעות שחורות. פתאום זה נחמד לראות אותו כזה, שטוף. נחמד, שטוף, נקי, מריח טוב, רוקד. כן, הוא נראה שמח. היה נעים. אני מסכימה איתך. במאי, אני כותב, לא בדיוק רצחתי מישהו. יש בזה משהו... אולי הוא רצח גם. לך היא תדעי, אולי זה יתפתח לכיוונים שאת, לא, שאת לא יא. צופה. Yeah. Uh, אבל צחקנו, צחקנו וצחוק בצד. אני חושבת שפונדקאות הוא אחד הנושאים שיותר מסעירים פה uh, כשהם עולים לכותרות. זה לא נוגע להרבה מאוד אנשים, אבל העובדה שיש פה איזשהו סחר בגוף, גם אם הוא אה, לא בהקשרים אה, מיניים, אבל עדיין יש הקשרים של ניצול שקשורים אליו. אה, והמוכנות של היוצרים של הסדרה להתמודד עם, עם, עם הדבר הזה, וגם, את יודעת, לחלק את הפריימים שווה בשווה בין כל החלקים של המשולש הזה, אה, אני חושבת שבפני עצמו זו סדרה שמאוד שווה לתת לה את הקשב והזמן ולצפות בה. גם... שאפו לקשת, שהם בדרך כלל לא... אמרתי שאפו, בת כמה אני, אבל שאפו לקשת. ושאפו לשירה חדד, שכתבה כל כך יפה וברגישות, וגם היא ממש יפה, סליחה על השטחיות, עשיתי גוגל. כן, אני מסכימה איתך. שירה חדד, רור משני ושי קפון, שיצרו את הסדרה היפה הזאת ביחד. גם אנחנו... שי קפון יפה. אני עוד שהוא... מעניין של זמן, אני... אני חושבת שגם הוא מסוג הגברים האלה, שככל שעבר הזמן הם נהיו יותר חתיכים. אבל... והקו שיער הזה, כמה שנים אחרי, מדהים? זה אולי דלאפ, אני לא יודעת. אם יכולנו לעצור לפני המבול, ולתקן לפני שכבר עברנו את הגבול. בשבוע הבא, ביום רביעי, תעלה מכונת המיתוסים מהסדרה החדשה, הדוקומנטרית של אורי רוזנבקס, שלוקחת מיתוסים מלב הציונות ומפצלחת להם את הצורה. אני חושבת שזה... צורה הגיונית להגיד את זה. אורי אהלן. היי, היי. איזה יופי שבאת. נכון, נכון. אני מקווה שיש מישהו שמאזין, כי אני המאזין הקבוע של הפודקאסט. אני רוצה לחשוב שיש יותר מאחד, ואתה גם תמיד יכול להאזין לזה. אנחנו נסיים ואני אשלח לך ללינק, יהיה בסדר. אוקיי. אבל גם יש את ההורים שלך וכאילו בעלי, לא? ההורים שלי לא מקשיבים ולא הקשיבים מעולם. בעלך? לא יודעת. אני... יצא לי לפגוש אותו, אני... פחות? פחות. אני בעקבות הצפייה בסדרה החדשה, שפשוט שוקלת להחליף את בעלי ביום טוב סמיה. וואו. ראית איזה זכר אלפא? מה זה? מה זה? מטבעת. פשוט איזה גבר מושך. זה החמש שנים הראשונות באוהל עשו את זה. כן. אז אנחנו מדברות בעצם על הפרק הראשון שמדבר על צבא העם, על המיתוס הזה של צבא העם. כן. Um, אני יכולה לשאול אותך שאלה כללית ולשאול כאילו עד כמה רצית להיות מדוכא שבחרת לביים סדרה על הנושאים האלה? תראי, זה תמיד מתחיל מאיזשהו קול קורא. זה לא שאני בחרתי <laughs> להיות מדוכא או משהו. הבן אדם צריך להתפרנס, ואני עושה עסוק במקצוע שאין הרבה פריבילגיות. היה לפני, לדעתי, חמש שנים מכרז של התאגיד ל-75 שנה לישראל, שזה היה, נראה לי... כאילו, כל הכבוד להם, שהם חמש שנים לפני מוציאים מכרז כזה, זה היה מדהים. ואז חיפשתי איך לעשות את זה בלי להפוך לעבד של כרונולוגיה. Mm -hmm. ואיך לחפש את זה, ואיך לנסות לזה. ואז הגעתי לעניין הזה של חלוקה רוחבית של מיתוסים, שמאפשרת באמת להוריד את הבשר, מה... ולהפריד את הרקמות מהשלד, ולנסות להגיד משהו שהוא אחר, שהוא גם לא מחייב אותך ממש לכרונולוגיה, אלא דרך יותר נכונה לספר סיפור בלי להשתאבד זמנים. ולהיות מחויב לכל אירוע ואירוע, אלא לייצר איזושהי שרשרת של אירועים מהדהדים. זה כאילו הגרסת המראה השחורה של עמוד האש, מה שאנחנו רואים שם. <laughs> אבל יש איזשהו דיסוננס, זה טוב להגיד דיסוננס בהארץ, נכון? Okay. זה גבוה. Oh, יש לי סיפור, אני חייב לספר על הארץ לפני שאני שוכח. בוקר אחד, שני הילדים שלי יושבים במאוחד בוקר וקוראים עיתון הארץ, כמו בכל משפחה פריווילגית, <laughs> והקטן אומר אליי גדול, תראה מה המטומטמים האלה כותבים על בטמן. אז הגדול, בלי להרים את העיניים, אומר לו, מה אתה רוצה? זה העיתון הזה שכותב שהסרטים של אבא טובים. איי, איי, איי. מה שרציתי לומר זה שצפיתי, ראיתי, יש באמת משפטים מאוד uh, מעוררי מחשבה ומאוד קשים. ואז מצד שני, הפריים כל כך יפה, אתה מרגיש שאתה באיזה מוזיאון, שאתה רואה איזושהי יצירת אומנות עם, ה, עם החלוקי נחל ו, uh, והקריונות המדהימה. של אסתר. של כן. אסתר ראדה, שגם, אתה עושה לך חשק לאיזה מיינדפולנס, ואז פתאום אתה רואה פריימים של אלאור אזריה, יש בזה משהו שהוא כאילו מאוד חווייתי, מאוד על-חושי. כן, האמת ש, שבקטע הזה של האולפן, אנחנו חבורה שעובדת איתי כבר הרבה זמן, בעיקר במקרה הזה, זה יניב שמעוני ודותן גולדווסר, שעושים את האנימציה ואת האיורים, ואליהם הצטרפו גם דנור גלאזר וטלי גולדנברג בעניין של העיצוב. ויושבים כמה אנשים בחדר ואומרים איך זה, ואז אני אומר, או מישהו אומר, אולי נשים אדמה על הזה, וישתקפו אדמה על הרצפה של האולפן, וישתקפו הארכיונים, ויהיה ציורים וזה, ואז אתה מוצא אותך, את עצמך, שלוש שנים אחרי זה, מדבר עם מנהל מחלקת השקעות בבנק הפועלים, סניף רמת אביב, <laughs> ואומר לו, תקשיב, היה לי איזשהו רעיון, קצת יצא משליטה. Uh, כן, המחשבה היא איך לשבור את האולפן, כי... יש איזשהו משהו נורא מקובע בהמון הפקות, שאתה רואה את הטוקינג הזה, אלה עם הספרייה המלאכותית מאחורה, ורצינו לתת באמת, אני חושב שהאלמנט הכי אייקוני בזה, זאת האדמה הזאת, שאתה רואה אדמה אמיתית, שהמרואיינים יושבים על גוש אדמה ומתייחסים אליו, אבל הוא נראה גם צף. וזה הדיסוננס של הקיום שלנו פה, איזה מין משהו מאוד קרקעי, אבל מצד שני נורא אמורפי ונורא נזיל. ואיכשהו זה עבד, העניין הזה. אני חושב שזה באמת, לפחות מהתגובות שאני מקבל עד עכשיו, זה מאוד מאוד חזק. זה ויום טוב סמיה. זה ויום טוב סמיה. חשוב לי, נדבר עליו הרבה כמה שיותר. הוא עכשיו יהיה הקבועה שלנו. לא, הוא השומר מסך שלי. יש עוד חתיכים כאלה בפרקים הבאים. תספר לנו קצת על איך עושים את זה מבחינת תחקיר, וגם איך אתה נסגר על המיתוסים שאתה רוצה להתייחס אליהם. יש את ה-obvious. שאתה מתחיל ממנו. עבדתי פה עם שלושה תחקירנים מאוד מאוד צעירים ומאוד מוכשרים, כולם חבר'ה שבאפטר האורס של העבודה פוגשים את הילדים שלי בברים הזויים בתל אביב, שאני לא שמעתי עליהם. אז הם נתנו לי איזושהי ראייה, פרספקטיבה, גם גולי דולב, גם רוני ברדוב וגם נעמי קנטור, כולם ילדים סופר מוכשרים, תואר ש... שניים ושלישיים בהיסטוריה וכאלה, והם פשוט נתנו לי איזשהו, מעבר ל... לתפיסות הבסיסיות שידעתי, הם נתנו לי אינסייטים מאוד מאוד מדויקים על דברים שפחות שלטתי בהם, על דברים יותר מעניינים. והניסיון הוא באמת לייצר איזשהו משהו שהוא מעבר לדברים הצפויים. זאת אומרת, אתה חייב לפעמים להאחז בטוב למות ליד ארצנו מצד אחד, אבל מצד שני אתה בסופו של מגיע, לנניח, בעצם המשחק בסדרה הזאת הוא, יהיה, הוא נינה בפער בין הרטוריקה לבין המציאות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על טוב למות בעד ארצנו, ובסופו של דבר אתה מגלה שבצבא העם הזה, משרתים אולי בחיילות קרבים, אולי פחות מחמישה אחוז מהחיילים. אתה מדבר על אומת הסטארט-אפ, שכולם נורא מתגאים בה, ואתה מגלה, בעיקר אם אנחנו מכוונים להיום, אתה רואה איזה אחוז מכוח העבודה מתקיים בתוך אומת הסטארט-אפ הזאת, מי נהדר ממנה. זה כל הזמן הפערים האלה בין רטוריקה לבין המציאות. זה, זה המשחק של הסדרה, לנסות להבין את הפערים האלה. זה קצת שובר גם את הלב, לא? כמי שגדל בעשורים אחרים. כן ולא, כי בסופו של דבר המאבק הוא על מי מספר פה את הסיפור. זה העניין. מי, מי, מי אוחז בתמות ומי, ומי אומר מה ראוי ומה לא ראוי. וזה גם חלק מהמלחמה של היום שאנחנו רואים. זאת אומרת, ההאשמה הזאת של, נניח, של השמאל הלבן, את יודעת, אני כל שבת הולך להפגנות האלה, שאני מכנה אותם אשכנזים ביוניקלו. זאת אומרת, שאתה שואל למה זה ככה. כי זה מחמם, זה זול. אתה שואל למה זה ככה, וכשאתה רואה את הפרקים של הסדרה, אתה מבין שהדברים הרבה יותר מורכבים, שדברים, דבר נובע מדבר, זה לא שפתאום נוצר הנתק הזה, ו... הנוסטלגיה היא גם, יש בה איזה משהו רעיל. זאת אומרת, התחושה של פעם היה טוב, מה זה אומר הפעם הזה? מי היה בתמונה ומי נהדר ממנו? ומי ומה היה קורה טוב. עכשיו? כן. וכן. ומה המחירים שאנשים שילמו פה? אתה לא יכול להתעלם מזה שאתה מגיע היום לקצה שרשרת המזון ומדברים פה על הפיכה משפטית מש, אה, או משטרית או בוואטאבר, למה שהיה בהתחלה מהבחינה הזאת. וזה, ואלה נקודות שאנחנו מנסים לנגוע בהן. הסדרה הזאת תעסוק באגדות. אגדות חיות ואגדות מתות. אגדות אמת ואגדות שקר. והצורך המתמיד שלנו, הישראלים, לנתץ ולבנות מחדש את המיתוסים שמעצבים את חיינו המשותפים. זה כמעט נבואי העיתוי שבו אתם עולים. בדיוק מהבחינות האלה שציינת עכשיו, זה כאילו... כל מה שגדלנו לחשוב שהן מוסכמות ואמיתות מוחלטות והאידיאלים נשאפים, אבל הפקפוק והכרסום שלהם היום עד כדי שבירה מוחלטת של כל מה שבמשך העשורים הראשונים של המדינה היה נחשב לאמת מוחלטת, והאדנים שעליהם החברה שלנו מושתתת, זה כאילו מתפוצץ ומתפרק עכשיו. יש מין חגיגת פירוק כזאת. כן, כן. תראי, קודם כול יש לזה קונטקסט תרבותי כלל עולמי מצד אחד ה... מה שנקרא הטרלול הפרוגרסיבי, ומצד שני, הנטייה של חברות לעניין האי-ליברלי, זאת אומרת, שאתה רואה אותו, זה שני המתחים האלה. אבל אם, אם אתה לוקח למשל משהו מהפרק הראשון, שאתה רואה, אתה, אני משווה שם בין הדמות של מאיר הר-ציון לאלאור אזריה. Mm -hmm. אז מצד אחד מדובר על מישהו שכל שועי המדינה היו בהלווייתו וראו בו לוחם אדיר שבתקופתו שב� חצה את הגבול והוציא להורג חמישה בדואים חפים מפשע כנקמה על רצח אחותו. ומצד שני יש לך חייל שהיה נוכח בפיגוע וירה במחבל פצוע שנותר על הקרקע והוא משוקץ בעיני חצי עם. אז איפה, למה הוא זוכה בתהילה כזאת והשני נחשב לארס מרמלה? איפה, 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 זה עוד פעם העניין של מי מספר את הסיפור. למה אה, אנשי קו 300, השב"כניקים שהורידו את המחבל כפות והרגו אותו לצד האוטובוס או איפשהו אחר, למה הם קיבלו חנינה? ואנשים אחרים כאילו צריכים לשאת, יש פה כל הזמן את הפרדוקס הזה של מי של מספר את הסיפור, מי הוא יפה התואר והבלורית ומי נחשב לאחר, לבודר. וזה דברים שהם בבסיס של, ה, של הקונפליקט שנים, שאנחנו מצויים בו עכשיו, מעבר לסכנות האמיתיות שטמונים בקונפליקט הזה. יש שם גם דיון מאוד רלוונטי לגבי אם uh, הצבא הוא של כולם ומי רש... כדאי שיתגייס ומי לא, אם הצבא יהיה רק של העשירים, אני חושבת ש... כן. בן זוגי יום טוב, שעושה ככה. <laughs> אומר שם, <laughs> uh, האם uh, העשירים ילכו להייטק ודם העניים יישפך, שזה גם סופר רלוונטי היום. כן, אבל אני חושב שהוא קצת מאחר את הרכבת, כי זאת המציאות, זאת בדיוק הבעיה, שאתה מסתכל על uh, חטיבת כפיר שממשטרת את הכיבוש בגדה המערבית, ו-8200 פה בגבעתיים, או וואטאבר, אתה רואה מי נמצא כאן ומי נמצא שם, וזה בדיוק העניין, זאת אומרת... Uh, הם שניהם תורמים לכיבוש או למשטור באותה מידה, אבל איכשהו יש, חלוקת העבודה היא מאוד דיכוטומית, ועל פי רוב, וזה זה, זה סממן, זאת אומרת, זה חלק מהעניין. גם נשמע שהעמדות שלך הן לא בהכרח אוטומטיות בנוגע לדברים? ממש לא. זאת אומרת, אני חושב שזה משהו שאני לוקח איתי מהילדות, זאת אומרת, אני גדלתי בבאר שבע, ובאמת זה אולי אחת החוויות המעצבות של החיים שלי זה 1977. ילד בכיתה ו' מתעורר בבוקר, יום אחרי המהפך השלטוני, הליכוד עולה לשלטון, אני יוצא החוצה ורואה את ההורים שלי כאילו שחרב עליהם עולמם, מסתובבים בבית, חושבים איפה המזוודות, אני לא יודע מה, מדברים עם החברים שלהם בטלפון, ואני יוצא החוצה ואני הולך לבית ספר ואני רואה אנשים רוקדים ברחובות. זאת אומרת, עוברות מכוניות עם דגלים של הליכוד, והפער וה, הזה... הפך לאיזשהו משהו שסקרן אותי לאורך כל חיי. זאת אומרת, מישהו שגדל בעיר שהיא באותם שנים הייתה מאוד אינטגרטיבית, והדברים האלה באותם שנים לא היו באמת קיימים. הם אחרי זה התעוררו, ב-81' כבר היה מתח ברחוב, אבל uh, כמי שגדל בסביבה מאוד אינטגרטיבית, ולא דיכוטומית כמו נניח תל אביב, דרום תל אביב, צפון תל אביב, או אני יודע, רחובות מהבחינה הזאת, או... וזה משהו שהעסיק אותי, ובגלל זה אני חושב שאני יותר קשוב ויותר פתוח להבין, לנסות להבין הרבה דברים שאני לאו דווקא מסכים איתם. בכלל, אני חושב שבסדרה יש משהו שאני לא מתעמת עם האנשים, אני נותן להם לדבר. ול, ולנסות לייצר איזשהו איזון בין הדעות, לא לבוא עם הסיפור האישי שלי, אלא ל... זה איזשהו משהו של קצת של היסטוריה עממית, שבעצם שכל אחד מספר את, ה, את נקודת המבט שלו על המיתוס או על ההיסטוריה. אני רוצה שנחזור äh, לרגעים äh, אקטואליים יותר, mm -hmm. ולהווה ולשאול אותך אם זה מוזר לעשות uh, סדרה כזו לתאגיד באווירה שמתקיימת כרגע סביבו. כן? תראה, אני עובד על זה כבר שלוש שנים, אבל אין ספק שאני מגיע לקרסצ'נדו שאמורים לצאת, וכולם שם אחוזים בחרדות שעולות ויורדות, אה, לא רק לגבי עובדי התאגיד, אלא לכלל הקהילה שממנה אני בא, זה, זה מבאס. זה מבאס שבמקום להיות עסוק טוטל בסדרה שלי ובעלייה שלי, מצאתי את עצמי רץ ברחובות עם מגאפון וחוסם את עזריאלי. כאילו, אני ואת, אני מגילוי נאות, אנחנו מכירים מספיק שנים, עוד מהתקופה שעקבת אחרי שוק הטלוויזיה והרגולציה, mm -hmm. ואז הכרנו בעצם, ואז הייתי מאוד מאוד, עמדתי בפרונט של המאבקים האלה, אם את זוכרת. אתה וטרן, וטרן גדול, והחזה <laughs> שלך, המעיל שלך עוד שנייה נופל מרוב... המדליות שהותרת בהן עם, אה, עם השנים על החלק שלך במאבק, אבל... שלא לומר הקירות ששברתי והשולחנות שטיפסתי עליהן. והשקיות זבל שפיזרת בישיבות אה, של הרשות השנייה. השניה, כן, כן, וזה... זה לא דברים שעושים לי טוב, אם אני חייב להיות כנס. זאת אומרת, העניין הזה של לעמוד, להיות אה, יושב ראש ולפרוץ ולהתפרץ, אפילו השבוע, שבוע שעבר, שעשינו את ההפגנה ואני ועוד כמה הובלנו שם את הצעדה לעזריאלי וכל זה, זה דברים שמאוד קשים לי אחרי זה להירגע מהם. אני לא, לא באמת שם. למרות שאנשים חושבים שאני איזה פסיכופתי מגאפון, אה, זה לא עושה לי טוב וזה מבאס שזה קורה. בתקופה הזאתי שהתאגיד הוא חרב מונפת מעל, מעל ראשו או כל דבר כזה. וזה, והאופן החובבני שזה נעשה, כל השיח על העניין הזה, זה ברמה של התעללות. זאת אומרת, יש שם עובדים, נעזוב כרגע את היוצרים, יש שם עובדים, אנשים שפיטרו אותם מרשות השידור לפני שבע שנים, נקלטו בקושי במקום חדש, ועכשיו עוד פעם אומרים להם, עוד שנייה אנחנו מפטרים אתכם עם כל מיני טיעונים. רדודים של כל מיני ליברטנטיות שאין לה תוקף, שאנחנו הרי יודעים מה עומד מאחורי כל הדברים האלה. תגיד בבקשה בצורה מפורשת. מה? מה עומד מאחורי זה לשיטתך? אחד, שהחוק שחוקק על ידי הליכוד, על ידי גלעד ארדן, משהו שאני ואחרים ליווינו את תהליך החקיקה ויצרו פה חוק לדוגמה של שידור ציבורי שמונע התערבות של פוליטיקאים, לא מאפשר לחלק ג'ובים. זה דבר אחד. והדבר השני הוא הנקמה של משפחת נתניהו, שלפני שבע שנים רצו לפרק את התאגיד הזה, ולא עלה בידם. הרי אין בן אדם אה, שפוי שרואה את התאגיד הזה ושואל את עצמו, למה להרוס משהו שעובד כל כך, כל כך טוב? עשו פה משהו שהוא בגדר נס. התאגיד הזה, אף אחד לא ציפה לפני שש או שבע שנים שהוא התחיל, שהוא יוציא כאלה תוצרים. עכשיו, לא שאין שם בעיות ויש שם מורכבויות, אבל בגדול זאת הצלחה פנומנלית. עכשיו, הפירוק הזה עבורי, עבור האנשים כמוני, עבור עובדי התאגיד, זאת, אה, זה אסון, זה דיזסטר, שאנחנו, אני לא יודע איך אנחנו נתקיים פה. כי מה שקרה בשנים האחרונות, שכל השווקים האחרים שהיו פתוחים לנו, גם הוט, גם יס, הכל מצטמצם. הכניסו פה הרבה גופים ללא רגולציה, שהם לא, אין להם, אה, לא מחייבים אותם לעשות הפקה מקורית, בשביל להכשיר את ערוץ 14. כמו נטפליקס וכמו... גם אה, כל הסטרימרים, אה וגם סלקום וגם פרטנר, הם כולם קיבלו הנחות מפליגות מהרגולציה בשביל להיכנס, בין השאר בשביל להכשיר את ערוץ 14 כערוץ חדשות ימני. ומה שקרה בפועל, התעשייה שלנו ש-80% ממנה, בטח של הפקות המקור, עובדות היום בתאגיד. עכשיו, אתה מוריד את התאגיד, אתה פוגע פה באופן אנוש באלפי משפחות, עובדי התאגיד, ויוצרים, וטכנאים, ומאפרים ושחקנים, ומה לא. רק השנה, לדוגמה, התאגיד הולך לשדר 80 הפקות. זה חסר תקדים, תחשבי כמה אנשים, תחשבו כמה אנשים עובדים בדבר הזה. אבל יש דבר אחד ש... שגורם לי להיות אופטימי בעניין הזה, וזה שגם ליכודניקים וגם אנשי ימין, שאני מדבר איתם, אומרים, מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, האיכות של התאגיד ניצחה, לפחות כרגע. זאת אומרת, אנשים באמת, מכל הקצוות הקשת הפוליטית, לא מבינים, הרוב הגדול לא מבינים למה צריך לסגור את זה. זאת אומרת, הוא באמת מעניק שירות אדיר לציבור. מה אתה חושב שיהיה בסוף? או שמכונת המיתוס עם עונה 2 תהיה בערוץ 14? תהיה עונה קצרה-קצרה. מה יהיה בסוף? תהיה איזושהי פשרה מסריחה. תראי, גם העובדה... נניח הכל נשאר ככה, וראשי התאגיד יודעים שהחרב הזאת כל הזמן תהיה מונפת מעל הראש שלהם, זה ייצור להם בעיה. זאת אומרת, אה, אנחנו רואים את זה גם בענף התרבות, אנחנו רואים את זה גם בקרנות הקולנוע. מאז הכהונה של מירי רגב, באופן, לא צריך לחוקק את החוקים, לא צריך ממש להגיד את זה אסור או את זה. הזה. מספיק שמאיימים על עליך שי, שיקחו לך את התקציב. לא לוקחים, מספיק שמאיימים עליך, אתה, אתה כבר מזהה את הדברים האלה. אז uh, אני מקווה שבתאגיד זה, זה לא מה שיהיה, אבל uh, אין ספק שהאיום הזה, תראו, אם המהלך ה ה שמתרחש עכשיו, ההפיכה השלטונית הזאת, uh, או ההפיכה המשטרית, כפי שקוראים לה, uh, תצליח, אז לסגור את התאגיד זה יהיה בעיה קטנה מאוד, זה, זה משהו שיהיה אפשר לעשות בנקל. גילי <ש> uh, ביקשה לדעת אם יש לך דרכון זר. Uh, יש לי דרכון זר, גם לי וגם לילדים. קח אותי uh, איתך. כמו שאני אומר לאשתי, היחידה שאין לה דרכון זר במשפחה, אז אמרתי לה שיגיע המסוק מהשגרירות הגרמנית ונחת על הגג, אז במסגרת איחוד משפחות אולי ניקח גם אותה. אבל שנייה, ברצינות, רק להבין את, את המפלצתיות של המצב, משהו שעלה, אמא שלי נולדה בשנת 35' בגרמניה, והיא נולדה בבית כי ליהודים היה אסור ללכת לבית חולים. והמטפלת שלה גנבה את, ה... גנבה את ה... זה, באה אליהם בסתר ויילדה את אמא שלי. והיום, 86 שנה, 88 שנה אחרי, ש... שרה בממשלת ישראל, אישה דתייה, אומרת שרופאים לא חייבים לטפל בכל בן אדם בגלל אמונתו או נטייתו. לכאן הגענו, זאת אומרת, מאיזשהו חזון מסוים שניסו לעשות פה של יהודית ודמוקרטית, ל... חבורה של אנשים משיחיים שהשתלטו על הגה המדינה, סמוטריץ' ובן גביר ואורית סטרוק, ואני אני חושב שזה אומר הכל, אפרופו דרכון זר. זאת אומרת, זה מזעזע לחשוב על זה ששרה, אורית סטרוק, ורוטמן וסמוטריץ' אומרים שרופא לא חייב לטפל בכל אדם, הוא יכול לבחור אם, אם, אם זה גיי, אם זה טרנס-אקסואל, אם זה ערבי, הוא לא חייב לטפל בו. זאת המדינה היהודית של המפוארת של שנת 75. ואנחנו כולנו נחטפנו, לדעתי גם ביבי נחטף, על ידי חבורה של משיחיים. כן, זה באמת מרגיש כמו איזו הטרלה אחת גדולה. פשוט נעלה את המינון של הציפרלקס, אני חושבת שלא תהיה ברירה, זה יקרה ממש עוד הערב, עוד הערב. אורי רוזנבקס, תודה, ומדכא שבאת, כן. תודה. אוקיי. גילה, בטלה. אני עשיתי מתיחות ואני בנויה לסיבוב מהיר. יופי. שלא היו לך אה, התכווצויות. לא, יש לי אגן פריך. אז עם מה את רוצה להתחיל? בבקשה, אני צפיתי בסרט אמריקה. אמריקה? כן, אמריקה. ארצות הברית של אמריקה, <laughs> מכרעי <מקראת אליי>. הטלפ. <laughs> של אופיר ראול גרייצר. <laughs> אוקיי. Mm -hmm. סרט בכיכובו של מיכאל מושונוב. אוקיי. Okay. שכבר פריים ראשון נפתח במיכאל מושונוב בספידו כחול קטן. הוא צחן בעיניי. מאוד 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 עוזר לסרט. מאוד. מחמיא לו, את אומרת. לא, בכלל ממנף, כבר התחלה טובה, לא משנה מה יקרה אחר כך, השוטים האלה יפייפיים. הורסת אותי. יש שם גם את אושרת איינגנשטאט, פרס השחקנית הטובה ביותר בפסטיבל ירושלים, שעושה שם תפקיד מדהים, מוני מושונו וחמוד, שדווקא נותן כאן, כל הפוקוס הוא על הבן שלו, על מיכאל בתפקיד ראשי, ומוני... הוא משחק איתה את אבא שלו? לא, מוני משחק את אבא של חבר הכי טוב שלו, חבר הילדות שלו. אני רואה פה קו הלילה לא צפ אלי? טוב לראות אותך. מה עם יותם? הוא צוחק? <laughs> הוא התארז. וואלה. היא יכולה לעזור? האמת היא שאני מחפש את יותם. אלי? איזה <laughs> תארץ אלי מיכאל מושנוב חזר לישראל אחרי שהוא עשר שנים בארצות הברית, <laughs> הוא עוזב את הארץ מסיבה שלא נרחיב בשביל ספוילרים, ואז הוא פוגש את חבר הילדות שלו ואת זוגתו, ארוסתו, הם עומדים להתחתן. Uh, וזה פשוט סרט כל כך יפה ואומנותי, עם שוטים מהממים, והכל שם מושלם, ובאמת, משפחת מושונוב, אני רוצה שיאמצו אותי. אני רוצה להיות אחות של מיכאל ועלמה. Uh, השאלה אם את תהיי בצד של המשחק יותר, או בצד של האופרה יותר לא כמו משנה, אלמה? לא משנה, אני רוצה להיות הבת של מוני וסנדרה, אני רוצה שסנדרה תיקח אותי לטיפולי יופי, <laughs> אני רוצה שמוני ייקח אותי להליכות עם הפאוץ' בשדרות uh, רוטשילד, <laughs> אני רוצה להיות חלק מהמשפחה האריסטוקרטית הזו. Uh, אני חושבת שאת מגיעה לאריסטוקרטיה במקום uh, אחר. כן. אגב, אופיר גרייצר הוא מי שביים את האופה מברלין, סרט מאוד uh, oh, מאוד יפה mm -hmm. ונוגע ללב עם uh, שרה אדלר, את זוכרת? על המאהב הגרמני שמגיע... בטח. למאפייה המשפחתית בירושלים, אחרי שהמאהב הישראלי שלו מת ומגלה כל מיני דברים עליו. Um, כן, אני חושבת שאופיר uh, ראול גרייצר הוא מישהו שממש מתמחה ביכולת הזו לדבר בשפה לא מילולית ולהביא למסך כל מיני רגשות עמוקים uh, ומצבים אנושיים מורכבים יותר ממה שאנחנו רגילים. כאילו, יש איזה קשב מיוחד בסרטים שלו. נכון? איך שאת אומרת, הודה גילי, שאפו. <laughs> <laughs> סרט מולט. אוקיי. את... Okay. גם אופרי <laughs> ביטרמן, אגב, משחק בסרט ועושה שם תפקיד, תפקיד מדהים. <laughs> הוא <laughs> החבר <laughs> של מיכאל מושונוב. השאלה אם גם פה יש מין עננת סוד להט"בי שמונח מתחת לכל הדברים האלה. לא, לא, פה דווקא לא. אני נוטה לחפש כאלה, אבל כאן לא. אוקיי, כאן לא. אז אני אלך לראות. יש שם איזה משולש רומנטי בכיוון אחר. אוקיי, mm. mm. okay, בשולש רומנטי זה מעניין, כי זה ממש מוביל אותנו בצורה כמו שאנחנו אוהבות, לאייטם הבא שלנו, והוא הספר מותר של אילן גורן. את זוכרת אילן גורן היה עיתונאי בערוץ 10, היה כזה שליחנו אני לאירופה. אני זוכרת את בני גורן עם המשושש <laughs> וצלעות דיברנו, אנחנו המון במשולשים היום, אז אולי אנחנו צריכות לגזור פה איזה... <laughs> איזה שיעור גיאומטריה. זה נגזרת מתוך כל הדבר הזה, ולחשב זוויות, אני לא יודעת. אבל uh, מותר ספר מאוד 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 יפה ומאוד מבלבל. הוא כמעט כתוב כמו ממואר, אבל הוא ספר, uh, זאת אומרת, הוא רומן. פרוזה על השיבוש המוחלט שחל בחיים של הגיבור, אחרי שאשתו מתוודה בפניו ושמה שהוא הרגיש כל הזמן היה נכון, והיא באמת התאהבה בגבר אחר. וכל הגהנום הביתי והזוגי הזה שכרוך בלהיפרד, לנהל את חייך תחת משבר כזה גדול, ובחוסר אונים מוחלט לזה שהחיים פשוט... חרבנו לך בין האצבעות. האם מסופר לנו מי הגבר האחר? האם זה חבר הכי טוב של בעלה? אחיה? אבא שלה? איך לא. לא. הנחתום? החלבן? כל מיני אנשים שלא מעידים על יסוד של אנשים אחרים, אבל לא. אנחנו יודעים כי היא מספרת מי הגבר האחר, אבל זה לא העניין, זה הרבה יותר חיי נישואים של פוגל, הרבה יותר... Uh, תמונות מחיי נישואים והרבה יותר סיפור נישואים של נועה באומבך מכל uh, דוגמה סליזית אחרת, זה משהו מאוד מאוד מאופק ומוכר כמעט באנרגיות שלו. Uh, וכל מי שאי פעם חווה זוגיות ואת הקושי שהיא יכולה להביא איתה, אפילו לא במצבי קיצון כאלה, יוכל למצוא את עצמו גם בתוך הספר הזה, וזה ספר מאוד מאוד יפה. אוקיי, אני אסור לקנות אותו. עכשיו תרימי לנו קצת. אני רוצה לשמח אותך, באמת, אם כבר להרים, אז במחזמר הסוף, שאני די לייט בלומרית, ראיתי אותו אחרי כולם, כבר זה קלט כזה שכולם מדברים עליו, מוצג בצוותא של מעיין אבן וגיא ויינטרוב, זה בעצם מיוזיקל כמו שאת אוהבת. כמו שניב כל כך אוהב. בדיוק, בדיוק. כל כך אוהב בדיוק בליינקינג עכשיו. אז, אז כאן זה ממש הומאז' כזה, יש פה, זה, זה הומאז' ופרודיה גם לריק ומורטי וגם לבוק אוף מורמונס, כמו שניב אוהב כנראה. Mm -hmm. וזה מדען גאון ושבור לב שהוא בעצם משתף פעולה עם המוות כדי למצוא פתרון לחיי נצח. המוות הוא אבי דנגור. Mm -hmm. שהוא בעצם אה, אה, פקיד אה, אפור כזה, ששונא בירוקרטיה, הוא המוות בעצמו, ואומר אמר כזה, איך אני שונא לעבוד בוקר. <laughs> הוא עצבני כזה, שבאים אליו כל האנשים למות, והוא בעצם רוצה אה, לצאת לפנסיה ולהפסיק את העבודה שלו. בלילות המיטה, פתאום כל כך ריקה, והלב מתמלא בתפילה מתוקה. אה, יש 12 אנשים על הבמה, פלוס להקה חיה, סופר מגניב. מורבידי, מלא הומור שחור, סאטירי. יש קטעים שלמים, נגיד ההצגה מתחילה בזה שבשיר אנחנו נמות עוד 40 שנה, עוד 60 שנה, וכל אחד מתחיל לספור מתי הוא ימות, מה שזה מאוד כיף ומשמח. בתפקיד הראשי יש את עידן אלתרמן לסירוגין עם מיכאל הנגבי, שעושים תפקיד מעולה, וג'וי ריגר ודנה פרידר, שתיהן גם באותו תפקיד לסירוגין. ההצגה זכתה לקיפוד הזהב 2021, היא פשוט הצגה מעולה. כלומר, אתה, זה אמנם עוסק במוות, אבל זה איזשהו אסקפיזם כזה, אתה יוצא אחרי שעתיים, 120 דקות, כולל הפסקה, טוב לך, של פוחית רגיזה, אני זוכרת. כל הצגה שמתנהלת מולי במשך, בכלל, לרבות הצגות ילדים, אני קשה לי איתה, אני מודה. אבל זה משהו אחר, כדאי לך מאוד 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 מאוד. אם היית יכולה לבחור באיזה גיל האומות, מתי היית רוצה לחתוך? אני ממש התעייפתי, ממש אפשר מחר לקפל הכל. את <laughs> חושבת? די, כמה אפשר? <laughs> כל האלה עם החיי הנצח עד 180, עד 140. גם עכשיו כשאני רואה את כל עניין רעידות האדמה, אני בכלל אומרת, הכל כל כך לא צפוי, בוא נסיים עם זה. אני אומרת, צריך לחשוב על זה עוד פעם, פעמיים, אבל אוקיי. אוקיי, אני כן יכולה לספר שלפני עשר שנים שלחו אותי מטעם ערוץ הבידור לצלם את הפתיחה של מלון מרינה בייסאנס בסינגפור. <laughs> אני הגעתי ויש תדריך לעיתונאים, ואז יש, אנחנו כולנו יושבים תחת שנדליר ענק שמתנדנד, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ואני אומרת לבחורה שהיא מיני, אני אומרת לה, חני, תקשיבי, יש לי התקף חרדה. אני ממש, יש לי התקף חרדה, אני, הרושם מסתובב לי, אני מזיעה, לא טוב לי, לא טוב לי. ואז הבנתי שזו רעידת אדמה. פשוט כל כך הייתי מרוכזת בעצמי. <laughs> כל כך הייתי בטוחה שהנה התקף חרדה גדול מתפרץ פה, ואז פתאום <laughs> אתה אומר לעצמך, טוב. זה לא אני, זה הטבע כועס אלוקים עצבני בוא נקפל הכל ונצא, בוא נברח יאללה, די כבר די, אז ביי אז לפני שאני כמעט נגמרת עוד רגע נהיית גופה חיברת נשנוש לטולאים פתאום אני נזכרת שאני בעצם בחיים